קראתי שפעם שהמשכילים בהשכלה, שהתחילה תקופת ההשכלה, שהתחילו ככה להידרדר עם ישראל לצערנו, ולהידרדר ולהגיע להתבוללות ולשיר שירים של נוצרים ולעלות חזנית בבית הכנסת, להיות רפורמים ולעשות כל מיני שטויות עד שהם יידרדרו מדחי אל דחי ובר מינן, לאן הגיעו? עד התוצאה של הרצל, בנימין זאב הרצל, האומלל הזה שרצה להקים מדינת ישראל באוגנדה בהתחלה וביקש מכולם להתנצר. תראו מאיפה לאיפה ירדו. אמר שכולם התנצרו, הילדים שלו התנצרו. הוא לא עשה ברית מילה לבנים שלו, לא נשאר ממנו זכר. כי דבר השם בזה ואת מצוותו אפר, קראתי קראת הנפש ההיא. קראת, בזה ראשי תיבות בנימין זאב הרצל, לא נשאר ממנו כלום. הבן שלו התנצר, אנס, לא נשאר ממנו כלום, מת, לא ישאיר זכר. הבת שלו גם לא יודע, השתגע, יצאו מדעתם, לא נשאר ממנו זכר מהבן אדם הזה. זה מטריף, תראו מאיפה לאיפה ירדנו. רבותיי, הם היו עושים הצגות נגד הדת, ליצנות. אתם יודעים מה הם עשו הצגה? יהודים, עומדים על במה. מלא גויים מסביב. מלא גויים מסביב. עומדים שם, והם אומרים ככה, מביאים גמל, והגמל עטוף שחורים, כאילו הגמל אבל, הגמל באבל. אז מישהו אומר לו, גמל, גמל, למה אתה אבל? אז הוא אומר, ליהודים הייתה שמידה והם לא זרעו את האדמה שנה שלמה, אז עכשיו אין להם מה לאכול, הם אכלו לי את כל הצבר במדבר ועכשיו נשאר לי רק חול, לכן אני אבל. כאילו מה הם עושים צחוק? שאחרי השמיטה ליהודים אין מה לאכול וכולם תגיד לי, אתה רציני? כולם מבינים שזה שקר. וציוותי את ברכתי, כמה ניסים נעשו לעם ישראל בזכות השמידה. כמה ניסים נעשים לעמלי תורה. יום יום, תשאל אותם איך הם חיים, הכל נס. הוא לא יכול להסביר לך את זה. שום הבנה אין בזה. שום הבנה אין בזה. שמיטה פירושו להבין כי לי כל הארץ. הארץ הזאת שלי, וכשאני אומר לך לא לעבוד, אתה לא תעבוד. אל תחשוב שהפרנסה באה לך מלמטה, היא באה מלמעלה, חמוד שלי. תרים עיניים למעלה, היא לא באה מפה, תהית, היא משמה.